שלום לכם, אני אורית ידיד, המטפלת הראשית בגנגו, ואני מתרגשת לספר לכם שבתזמון מושלם לחגיגות חצי יובל הגנגו, קיבלנו השבוע לתצוגה חדשה, שלושה נחשי פיתון שטיח אוסטרליים. נחשי הפיתון השטיח שהגיעו אלינו השבוע נמצאים בטווח הגילאים 5-8 שנים. באוסטרליה נמצאים בצפון, מזרח ודרום היבשת. נחשים אלה אינם ארסיים, הם תופסים את טרפם בעזרת חנק, הם חונקים את הטרף שלהם וכך הם צדים אותו. אז אני רוצה להזמין אתכם לבקר בגנגרו, להתרגש יחד איתנו מחגיגות חצי היובל. בואו לחגוג איתנו. מזל טוב.